שלום, אני יעל מקולחי גליל עליון. בדקות הקרובות אני רוצה לדבר איתכם על מים, או יותר נכון על מים במצבי חירום. נכון, אנחנו כאן בגליל העליון מוקפים במקורות מים, אבל בתרחישי חירום שונים ידרשו לא מעט פעולות כדי להפוך את המים האלה לראויים לשתייה ולשנע אותם לישובים. הצטרפו אלינו להסבר קצר על הדרך שעוברת טיפת המים בחירום. יאללה, מתחילים. משבר מים יכול להיגרם ממגוון סיבות, רעידת אדמה, מלחמה, או כל אירוע אחר שגורם לשיבוש באספקת המים. בתרחישים כאלה, מוטל עלינו בקולחי גליל עליון להמשיך ולספק לתושבים מים ראויים לשתייה. כדי לעמוד במשימה, רכשנו ציוד מתקדם לטיהור וחלוקת מים, והקמנו מערך שינוע שיוכל להביא מים לכל יישוב, גם במקרה בו הדרכים תהיינה משובשות בשל קריסה. אבל רגע, עוד לפני טיהור וחלוקת המים, עלינו לשאוב אותם. תודה לאל, יש לנו באזור לא מעט מקורות מים, המתאימים כמי גלם למי שתייה. בשלב ראשון, מיפינו את כל מקורות המים באזור, כדי שברגע האמת נדע במהירות מאיפה נכון לשאוב את המים, בהתאם למצב הנתון. אתר השאיבה ייבחר בהתאם לאיכות המים, ולנגישותו לרכבים שיובילו את המים אל היישובים. במקרה של משבר מים, נוציא ממחסן החירום של המועצה את הציוד היהודי, שמוכן לפעולה בכל רגע נתון, ונפרוס אותו באתר השאיבה שיבחר. השאיבה מתבצעת באמצעות משאבה ייעודית, ממנה מוזרמים המים למיכל איגום. בשלב זה עוברים המים דרך מתקן סינון, ומשם למיכלי אחסון, בהם מתבצעת החלרה בהתאם לתקן. בכדי לוודא שהמים סוננו כראוי, אנו דוגמים את איכותם לפני ואחרי הסינון, באמצעות מכשירי המעבדה ניידת, על ידי דוגמים מוסמכים מהחברה. בתרגיל האחרון שביצענו, מדד החירות מהמקור היה 8.49 NTU, ולאחר סינון וטיהור ירדה החירות ל-0.18 NTU. טוב אף יותר מתקן משרד הבריאות למי שתייה. אז הבנו שגם בעת משבר מים אנחנו יודעים להפיק מים איכותיים, לא פחות מימי שגרה. אבל איך יגיעו המים האלה לתושבים? בתחנת השאיבה והסינון יועמסו מיכלי המים על מסעיות וטרקטורים וישונעו הישר ליישובים הזקוקים להם בכל רחבי המועצה. צפון העמק, דרום העמק וההר. עם ההגעה ליישובים השונים, ייפרקו מיכלי מים וברזיות באתר שיועד לכך מראש, ותיפתח תחנת חלוקת מים לתושבים. חשוב לציין כי המים מיועדים לשתייה בלבד. שימו לב, הפעלת תחנת החלוקה היא באחריות צוותי החירום של היישובים. עליכם לוודא שכל התושבים מקבלים מים לפי מפתח של 4 ליטר לנפש ביום, וכמובן לדאוג גם לאוכלוסיות רגישות כגון בתים סיעודיים. מוזמנים לפנות אלינו לקבלת חוברת הדרכה מיוחדת שערכנו בדיוק למטרה זו. טבעם של אירועי חירום שקשה לצפות אותם, אבל כדי להגיע אליהם מוכנים ככל הניתן, תרגלנו את האופרציה המורכבת הזאת בתרגיל האחרון, וגם הזמנו את כל מנהלי היישובים להתרשם מהמערך המיוחד שהוקם, ללמוד ולעשות את ההתאמות לחלוקת מים ביישוביהם. זהו, מקווים שהחכמתם ונתרמתם. זכרו שצוות קולחי גליל עליון לרשותכם גם בחירום. בתקווה שלא נזדקק לזה. תודה על ההקשבה. להתראות. רגע, שכחתי להגיד שאנחנו מטפלים גם בתשתיות ביוב ובאירועי ניקוז בחירום. אבל על זה נדבר כבר בסרטון אחר.